ואני חושב שהתחושה הזאת, כשבאים למשנה הזאת, זה באמת, לכן גם אנשים כאילו נמשכים לזה כמו זבובים ברשת, גם אם זה אנשים בהמון העם בציונות הדתית, שזה התחיל לפני 10 שנים, הישראלים, או יעל אבקסיס, מיכה שטרית, אמיר בניון, ברי סחרוף, כל החבר'ה האלה, למדתי איתם את מניטו, והם לומדים, ואנחנו בקשר מדי פעם, וחבר'ה חילונים שהשביעי לאוקטובר פתאום גרם להם לפתוח את הראש, וכשאנשים כאילו רואים את הדבר הזה, אומרים וואלה, זה שמשהו כאילו שאתה כזה נושם עמוק, הוא לא נגד, ובהומור, ובאהבה, ובפתיחות, ובנורמליות, כאילו הנורמליות היא בעצם אחד העקרונות, הייתי אומר, הכי בסיסיים במשנת מניטו. מאז 7 לאוקטובר, הרבה מאוד אנחנו מתעסקים בענייני זהות, בענייני מה אנחנו ומי אנחנו ומה אנחנו מחפשים, וכחלק מהדבר הזה וכחלק מהחיפוש, אנחנו רוצים גם להכיר את הזהות העברית, זהות שבדרך כלל הרב שרקי מדבר עליה, דרך מניטו, דרך בכלל להשוות את זה לזהות שהייתה קיימת בימי התנ"ך, או בימים שלנו בגלות, ובשביל זה הבאנו לכאן את ספי. שלום ספי. שלום תמיר. אמרתי, אני לא אנסה בפתיח להגיד את שם המשפחה גלצלר. נכון. כן. הוא קצת מורכב, נכון. אבל אתה מאוד מקדם את, נקרא לזה, הזהות העברית, ובכלל את תורת מניטו. מישהו יותר מוכר זה בעצם הרב שרקי והרב זיני, שככה גם מזוהים, או מאותו בית מדרש צפון אפריקאי, שקורא לעצמו הזהות העברית. ואתה גם ממש מקדם את זה בקורסים שאתה עושה ומוביל. בית מדרש. כן, זכיתי, יש לנו תוכנית, בית מדרש, קהילת לומדים, ששם אנחנו לומדים את הזהות העברית לתולדותיה, ואת הזרמים בתוך הזהות העברית, בתוך היהדות, ואת הקשר בין היהדות לתרבויות שמסביבה. בוא אבל תראה לכולם עם הבא אתה בכיס, ככה, מה תמיד אתה נושא איתך כפקל? אז זה לכל מקום שאני הולך, אני לוקח איתי את הספר הזה, שנקרא תפסתם את זה, ככה מניטו היה אומר בשיעורים, שהוא היה אומר דברים שהם יותר ככה, צריך בינת הלב בשביל להבין אותם, ואיזו אינטואיציה בריאה, אז הוא היה אומר, תפסתם את זה. וזה, לקחתי את כל הדברים שלה, תפסתם את זה, וכינסתי אותם פה, יש פה באמת כל הנושאים האקטואליים, ההומוריסטיים, החריפים, כל המשפטים החריפים שלו. אתה רוצה את זה לאור? כן. טוב, אז בוא נתחיל באמת לדבר על הדבר הזה ממבט של 30,000 רגל. מה זה זהות עברית? מה זה בכלל להיות עברי? אנחנו מכירים אברהם העברי, וזהו פחות או יותר, נכון? יוסף אומר נער עברי, שם אומרים על... ושם איתנו נער עברי, כן. אז מה זה זהות עברית? זהות עברית זה בעצם הזהות שמניטו חותר אליה, וגם בעדינות שלו הוא שמר מלא להגדיר אותה בצורה ברורה. זאת אומרת, זה לא שלו, זה של כולנו, ואנחנו מייצרים אותה. אבל אפשר להגיד שיהיה איזשהו גלגול, כמו שבכללי אנחנו בתקופה היסטורית מיוחדת מאוד מאוד מאוד, בטח במיוחד עכשיו בשנה וחצי האחרונות אנחנו בעצם כותבים פרק בהיסטוריה, והייתי אומר הרבה יותר מזה, אנחנו דברי הימים ג', אנחנו כותבים ספר, יש דברי הימים א', ב', ככה נגמר התנ"ך, ועכשיו נכתב דברי הימים ג'. ואת הזהות של העם הזה בדברי הימים ג' הוא מייצר אותה. אבל בהחלט היא מתכתבת עם הזהויות שהיו לנו עד עכשיו, אם זה הזהות של העברי בתנ"ך, שהוא חי בארץ ישראל, הוא מחזיק טוריה ביד אחת ונשק ביד השנייה, כשצריך, הוא מדבר בעברית ולא ביידיש או בלדינו או בכל שפה אחרת. אנחנו רואים אגב שיש לו גם איזושהי תודעה כזאת, של תודעה אוניברסלית כזאת של אור לגויים, והדבר הזה הולך ומשתנה, גם בבית שני, כשנפסקת הנבואה, ונפסקים הניסים לפי המסורת, אז דברים כבר משתנים. אבל הוא עוד יותר משתנה בחורבן, ושם אני אומר, יש 4 מילים, שבהם רבן יוחנן בן זכאי בעצם, עושה מהפכה, הופך את היהדות מאומה לדת. והמילים זה תן לי אבנה וחכמיה. לפני שנקפוץ אבל לסוף בית שני ולגלות, בוא נאפיין רגע את הזהות התנ"כית, שגם לפי המניטו, אני בא להגיד הרב, אבל כולם קוראים לו רק מניטו. לפי מניטו היא שונה
הזהות העברית כפי שהוא מציג אותה. זאת אומרת, זה לא שאנחנו באים להחזיר עטרה ליושנה במובן המלא של המילה, לחזור להיות חקלאים בימי התנ"ך, בדיוק זו השאיפה אליי. יש משהו שאנחנו לוקחים משם, יש משהו שאנחנו לוקחים מהגלות, יש משהו שאנחנו, אפשר להגיד את זה, לוקחים מהנצרות או מהאסלאם, או שאנחנו, הסינתזה הזאת קצת לא ברורה. בוא תנסה להסביר אותה. אז אני אומר, הזהות העברית, אני צריך להגיד עליה כמה מילים כדי להבין מהי הזהות העברית התנ"כית. הזהות היהודית בגלות היא כבר 400 של הלכה, מה שנקרא. ולא נשק, ולא אדמה, ולא ארץ, ולא עברית, ודלת אמות של הלכה, ובעיקר צמצום, בעיקר חיי פרישות ונזירות. ובעצם כשעם ישראל חוזר לארץ, אז כל הדברים הקמאיים האלה מתעוררים. הזהות העברית, קודם כל אפשר להגיד אולי בזמן התנ"ך אנחנו אומה, ובזמן הגלות אנחנו דת. וכשחוזרים לארץ, אז השאלה היא מה אנחנו. זאת שאלה ששואלים אותה כל מקימי הציונות, כל מייסדי הציונות, הם שואלים בעצם, רגע, אז מי אנחנו ומה אנחנו רוצים לעשות פה? אמרו הראשונים, עולם ישן עד היסוד נחריב, הם לקחו את זה מהאינטרנציונל, אבל הם לקחו את זה לפה. ואוקיי, אז אתה רוצה להחריב את הישן, מה אתה רוצה לחדש? אז מצד שני, כן מחזירים את הזהות העברית, כן מחזירים את העם היהודי לארץ ישראל, ארץ הקודש, ומחזירים את לשון הקודש, את העברית, וכן חוזרים לאדמה, ומצד שני, שוב, לא רוצים לחזור לימי התנ"ך, וללכת עם סנדלים תנ"כיות וסמלה, ולא יודע מה, זה לא קטע אימיש, רק עם סנדלים, כאילו. זאת אומרת, כן את החידושים הכי, כן כל מה שיש למודרניזציה להביא, אז בטח שלקחת. דברים מהנצרות ומהאסלאם, לא יודע, אולי בבחינת חוכמה בגויים תאמין, אבל אם יש משהו שאפשר לקחת מהנצרות והאסלאם, זה בעצם להפיץ את העקרונות של היהודים החוצה, שזה בעצם מה שעשו הנצרות והאסלאם. אתה גדלת בבתי מדרש נקרא לזה יותר קלאסיים, זאת אומרת, בית מדרש של מניטו, או הזהות העברית, או אפשר לקרוא לזה גם צפון אפריקה, כי כאילו כל אחד מהאנשים שככה בא מהבית מדרש הזה במובן הרחב של המילה, אז זה בית מדרש שיש לו איזה מין אלמנט, סוג של ניו אייג'י כזה, סוג של ברור צרפתי, המבטא, הבדיחות, ואתה לא גדלת שם, אתה גדלת במוסדות הרבה יותר קלאסיים שקשורים לציונות הדתית, ופתאום נחשפת ככה בדרך, לא דרך לדבר הזה, וגם אתה היום באמת מהמפיצים הכי גדולים של תורת מניטו, כי הרבה אנשים מכירים את מניטו, זה או עולים חדשים שהיו בארץ כאן באיזה מין אולפן, נכון? שהוא גם, לא הוא לימד עברית, אבל באולפן הזה למדו עברית, וגם למדו תורת מניטו, והיו קלטות ישנות כאלה, שכל מיני תלמידים, וגם אתה בכללותם תמללתם. מה זה הבית מדרש הזה? הבית מדרש שהם למדו או שלי? או שאני, מה אתה שואל? אני אומר במובן הרחב של המילה. בוא תכיר לנו, תפתח לנו צוהר למניטו שככה קצת נכיר. לגבי השאלה שלך, אני גדלתי במוסדות ציונות דתית קלאסית, אבל אחרי כמה שנים בישיבות באמת יותר קלאסיות, חספין ויותר כהנים, משם יש לי עד היום שני מורי דרך גדולים, אחד זה בעצם מניטו, הרב יהודה אלון אשכנזי, שאולי גם צריך להגיד מי הוא היה, והשני זה דוד בן יוסף, בכלל לא קשור, לכאורה בכלל לא קשור, אבל הוא דווקא מאוד קשור, שאפשר להגיד מניטו זה ברוח ודוד בן יוסף זה בנפש, שניהם מאוד מאוד לא קלאסיים, שניהם אי אפשר לתייג אותם לאיזה סקטור הם שייכים, לא הייתי מתייג אותם בציונות הדתית, אבל בטח לא בסקטורים אחרים. זהו, זה שני המאורות הגדולים שלי מבחינתי. אז מי המניטו? אז קודם כל, כן, צריך להגיד רגע מי הוא היה. מניטו, השם שלו זה יהודה ליאון אשכנזי. בצרפת קראו לו ליאון, בעצם אשכנזי. והוא, אפשר לחלק את החיים שלו לשלושה, תקופת צרפת, תקופת אלג'יריה, סליחה, תקופת צרפת ותקופת ישראל. בתקופת אלג'יריה הוא חלק מהקהילה היהודית הספרדית, והוא מקבל מסורת הלכתית מאבא שלו, שהוא צאצא של הראש, אבא של עצמו חוזר בתשובה, אבל בתכלס המשפחה כן צאצא של הראש, והוא בסוף היה הרב של אלג'יר וזה, הוא גדל באורן, ומאמא שלו הוא מקבל מסורת קבלית מרבי יוסף אבן טבול, מגורי הארי.
ובעצם על זה הוא גדל. ומצד שני, כבר אז, שמה באלג'יריה, הקהילה היהודית היא מאוד מאוד צרפתית. כבר באלג'יריה, הקהילה היהודית היא מאוד צרפתית, כי צרפת נמצאת שמה כבר המון זמן, איזה 150 שנה, ובעצם הוא אומר, אני בתרבות צרפתית, אזרח אלג'ירי, בן לדת יהודית. כאילו, והוא אזרח אלג'ירי כאילו ברישום, אבל תכלס הוא חלק מהיהדות הצרפתית, או מהתרבות הצרפתית, זאת אומרת, זה התודעה. החלק השני שלו, זה באמת שאחרי, במלחמת העולם השנייה, הוא עצמו נלחם נגד הנאצים, במסגרת לגיון הזרים של הצבא הצרפתי, והוא בעצם, הוא עובר לצרפת תוך שנה-שנתיים אחרי השואה, בעצם אז הוא נחשף לקהילה האשכנזית, נחשף לעולם האירופאי ממש, ובעצם אפשר להגיד שהוא גם כאלג'יראי, הוא מכיר טוב את האסלאם, וכצרפתי הוא מכיר טוב את הנצרות, ואחר כך שהוא עולה לארץ, אז הוא גם נחשף בעצם לעולם הישראלי, ולזהות הישראלית, ובעצם ככה הוא תופר את שלושת, כאילו גם אשכנזים ספרדים ויהודים ישראלים, וגם אסלאם, נצרות ויהדות, או יהדות ישראלית. אתה פעם שאלת, יש איזשהו סרטון מאוד ויראלי שלך עם הרב שרקי, שהוא ככה תלמיד של מניטו, בא באותו בית מדרש, ואתה אומר לרב שרקי, שמועות שהתרחקת מהדת וזה, ואז כולם צוחקים וזה, זה מין כזאת הלצה, ואז הרב שרקי בא ואומר, אני תמיד הכרתי את המילים דתי וחילוני, הכרתי את זה מצרפתית, אבל אף פעם לא חשבתי שזה רלוונטי ליהודים המילים האלה. ואתה יכול אולי לבאר את הסיפור הזה, כי זה מאוד מתחבר לזה שמניטו בא באמת מכמה זהויות שונות, או אלג'יראי או צרפתי, יהודי או ערבי, מוסלמי, זאת אומרת, יש שם המון זהויות שמקיפות אותו, והוא גם עובר מקומות גיאוגרפיים שגורמים לחידוד של הזהות הזאת. אגב, בסרטון הזה, הרב שרקי יושב משמאלי, מימיני יושב אמיר בניון. פשוט נחתך בפריים. מכל מיני, לא, הוא רצה, מכל מיני עניינים יותר, לא יודע איך זה נקרא, כאילו, הרמרגן שלו, כאילו, אמר... יחסי ציבור. אבל כן, זה היה ערב פלאי. אבל אני אגיד את זה בדרך של מניטו. שאלו אותו, עשו לו בערוץ אחד איזשהו ערב 70 שנה כזה להולדתו. מה, חיים שכאלה? כן. באמת? כן. עמנואל אלפרין מערוץ אחד. זה היה קלאסי. כן, אז הוא נולד ב-1922 בעצם, מניטו, נפטר ב-1996. אז ב-1992 עשו לו 70 שנה, וגם מי שבא איתו אגב, כאילו היד ימינו שם, מעניין, תנחש אתה. אין לי מושג. התלמידים של מניטו ידועים, לא? בלה, לא יודע. בלה, איזה רב? איזה רב? כן. הרב זיני, לא? לא, הרב צוקרמן דווקא. זה מעניין וזה מפתיע, הרב צוקרמן הוא בכלל בלגי, הוא לא הכיר אותו בצרפת, כי הוא לא בא מצרפת, והוא הגיע למרכז הרב לפניו. זה מעניין, כי הם שייכים אליו כמה וכמה רבנים צרפתים, פילוסופים, הומוריסטים וכולי, ודווקא מעניין שהוא היה שם ולא אחר. זה... צריך מתישהו לחשוב על זה, לדבר על זה, אבל שמה שואלים אותו, שמה הוא אומר, הרבה פעמים שואלים אותי, מה עדיף להיות? ציוני, חילוני בישראל, או שומר מצוות בסרסל, שזה איזשהו עיר בצרפת, שהוא אומר את זה בשביל החרוז. אז הוא אומר, אני תמיד עונה את אותה תשובה, מה אפשר להיות נורמלי? זאת התשובה. דתי, חילוני, הוא לא חי במושגים האלה בכלל, עכשיו זה לא רק שהוא לא אומר אותם במילים, הוא לא חי שם, באורח חיים שלו, הוא לא דתי קלאסי, הוא לא רב קלאסי, הוא חי אחרת. גם לא קוראים לו רב. ולא קוראים לו רב, הוא הציג את עצמו כמניטו. יש כאלה שמקפידים לקרוא לו הרב אשכנזי היום, אבל הוא עצמו קרא לעצמו מניטו, אשתו במבי, ומצד אחד הוא חי, הוא רב, הוא גם רואה את עצמו כרב שמביא את התורה לפתחם של האקדמיים, לפחות בצרפת, ככה הוא רואה את עצמו. ומצד שני, הוא פריזאי קלאסי עם הגינונים של הפריזאים, לא גינונים של רב. כן, האמת היא שאני חושב שמה שניכר גם בו וגם בהרבה מהתלמידים שלו, זה שהיהדות אצלם היא שפת אם, במובן המלא של המילה. אבל אני חושב שגם השפה האקדמית היא שפת אם, וגם העולם הגדול,
הם מרגישים מאוד בנוח, זה אנשים עם ביטחון עצמי במובן המלא של המילה, שבכל מקום הם באיזה קלאס, באיזה נינוחות כזאת, רוגע, הם לא מוטרדים, הם בטוב, הם באיזה זרימה כזאת שאתה אומר, וואלה, אני רוצה להיות לידו. אתה מעלה פה נקודה חשובה שאני לא בטוח שאתה במודע מתכוון אליה. מי אמר? עכשיו אתה תגיד, אבל אני בטוח שאתה מרגיש אותה. מניטו, מצד אחד, מי שמכיר טוב את הרב קוק וטוב את מניטו, הוא רואה הרבה קשר. הרבה מאוד קשר בין ההגות של הרב קוק להגות של מניטו. מצד שני, כשהוא לומד אצל תלמידי הרב קוק ובישיבות הרב קוק, שזה בעצם הרוב המוחלט של מה שאנחנו בציונות הדתית מכירים, ואז הוא לומד אצל מניטו, הוא מרגיש שוני גדול. אז איך זה שבהגות יש לא מעט קשרים, יש גם הבדלים, אבל בהגות יש לא מעט דמיון, ומצד שני, בהרגשה, אתה מרגיש משהו אחר. זו נקודה מאוד מעניינת. אני חושב שגם בעיקר כל החוש הומור, כיום מכירים את זה מהרב שרקי, אבל אתה שואל את הרב שרקי, הוא התרחק מהתורה, והוא צוחק עליך חזרה, ואתה אומר לו, רגע, אני אחדד את השאלה, הוא אומר, לא, תן לי לספר סיפור. אתה אומר, עוד לא שאלתי את השאלה, הוא אומר, תן לי לספר סיפור, כאילו מין מקום כזה, הרבה יותר ביתי, פחות פורמלי של שאלה, תשובה, זו הדוקטרינה, עם זה אנחנו הולכים. אז אני אגיד, מניטו, בעצם הנקודה שאתה אמרת, כמו כזה, אתה בא שואל סבתא, מה המתכון? אתה לא יודעת, אני פשוט שם את הדברים בסיר, כאילו, עכשיו יש מתכון, אבל היא לא במאופן מלא מודעת לו. יש מתכון, נגיד אתה מצלם את סבתא מבשלת. המתכון הוא מלאכותי, זו מילה מאוד חשובה. מתכון הוא דבר מלאכותי. אינטואיציה, או שאתה גדל על זה, זה משהו אחר. נגיד, שאלתי את סבתא שלי הרבה פעמים, איך עושים את זה, איך עושים את זה. אז ראיתי המתכון שלה, שהיא מספרת לי אותו, אז הוא מאוד דל, כזה, שוברים בצל, מחבת, ומגישים לצלחת. אמרתי, רגע, אבל, את עושה אבל עם שמן. ברור עם שמן. אבל אתה גם מוסיפה גם קצת כמון וקורקום, ואת שמה מכסה, אבל הוא חצי פתוח. כן, ברור. עכשיו, היא גם תואמת. נגיד, סבתא שלי, תמיד שהכינה קציצות, היא טעמה. כאילו, היא אומרת, אני מכינה בלילה של הרבה קציצות, אני מכינה קציצה אחת, מוציאה לצלחת, תואמת את הקציצה, ואז משפרת טיבול. עכשיו, זה לא חלק מהמתכון, אבל זה מה שהיא עושה. לכן זה יוצא טוב, כי היא שמה את עצמה, כי היא חיה את זה. היא אומרת, מה, אני מפחדת להיות בשרית? אני אטעם. זה צריך להיות טוב, אני מכינה עכשיו 2 קילו קציצות, אני לא יכולה שזה יצא עם טיבול שצריך לתקן אותו. ככה זאת ההרגשה שלי, אמנם גם סבתא שלי מרוקאית, וגם ככה, הם מזכירים במבטא הצרפתי הרבה דברים, אבל זה הדברים שמתחברים לי, לא רק בגלל המבטא. אז יש לו קטע שהוא אומר, ואני אומר, זה לא, זה כאילו אוף דה רקורד, אבל לא נורא שזה יהיה ברקורד. הוא אומר, הוא לא מדבר על הרב קוק, יותר על הדורות שאחרי, הוא אומר, יש שם דבר מעניין, בוא נגיד, הרוב הם חוזרים בתשובה. או מחילוני, או מבית לייטי, שמבחינתם, המפגש עם מרכז הרב, או עם הרב קוק, או עם הרב צבי יהודה, זה חזרה בתשובה. הם כאילו שמים מאחורה את הלייטיות שהם גדלו עליה, או את החילונות שהם גדלו שמה, אם זה בהולנד, או בבלגיה, או בצרפת, או בישראל. והם עכשיו עשו איזה מטמורפוזה. ומניטו לא. מניטו גדל במקום מאוד מאוד תורני, והתורני הזה, הוא היה כל כך תורני, שהוא היה ליברלי לחלוטין. אוקיי? הוא היה פלורליסטי לחלוטין. לא פלורליסטי וליברלי כמו שהפרוגרס אוהב, אלא פלורליסטי וליברלי כמו שהתורה. אוקיי? כמו שהקדוש ברוך הוא, שהוא לא ברא ישיבה, הוא ברא עולם. בתוך העולם יש גם ישיבה, ויש גם עוד הרבה דברים. יש גם, הוא לא ברא רק רבנים, הוא ברא גם מדענים. הוא לא רק ברא תורה, הוא גם ברא מוזיקה, והוא גם ברא, בוא נגיד, מניטו גם משהו יותר בירות, אז אפשר להגיד שהוא גם ברא פאבים, אוקיי? הקדוש ברוך הוא לא בעד שאנחנו נהיה יושבי קרנות ואדומי השפתות בפאבים, אבל כאילו, העולם רחב, העולם כיף. זה לא אנחנו, כל העולם בעבר אחד, ואנחנו בעבר השני. למרות שזה זהות עברית. לא, זה אברהם. אבל אברהם הוא אב המון גויים.
אוקיי, בוא נגיד, אחרי שאנחנו מבינים מי אנחנו עכשיו לא מפחדים לצאת החוצה. כל העמידה הזאת בעבר השני של הנהר זה פחד, וזה אופייני לאדם שחוזר בתשובה. מניטו, אין לו את הפחד הזה. במובן הזה אני יכול להגיד שאני גם מרגיש עליי ככה, כאילו גדלתי בבית, לא אגיד שהוא מאוד תורני, אבל כל שבוע שיעור בבית מאז שאני ילד של רב חשוב, דברי תורה בשולחן, אבא שלי מאוד מחובר לרב סולובייצ'יק, ואני אישית הייתי דוס כל החיים, כאילו, והייתי גם בתיכון, וזה כאילו הייתי, ויחד עם זה תמיד פתוח, ותמיד ליברלי, ותמיד פלורליסטי, ומצד שני גם בלי ההגזמות, שוב, של הפרוגרסיבים, של whatever, כאילו משהו מאוד מאוד נורמלי, ואני חושב שהתחושה הזאת, כשבאים למשנה הזאת, זה באמת, לכן גם אנשים כאילו נמשכים לזה כמו זבובים ברשת, גם אם זה אנשים בהמון העם, בציונות הדתית, שזה התחיל לפני 10 שנים, הישראלים, ואם זה חילונים, אם זה אצלי יש דוקטור לפיזיקה מחיפה, חילוני, ודוקטור למוזיקה, לא זוכר איפה בתל אביב אולי הוא מלמד, וחבר'ה חילונים שהשביעי לאוקטובר פתאום גרם להם לפתוח את הראש, והם ראו הרבה דברים, או יעל אבקסיס, מיכה שטרית, אמיר בניון, ברי סחרוף, כל החבר'ה האלה, למדתי איתם את מניטו, והם לומדים, ואנחנו בקשר מדי פעם, ועוד ועוד ועוד, שאנשים כאילו רואים את הדבר הזה, אומרים וואלה, זה שמשהו כאילו שאתה כזה נושם עמוק, הוא לא נגד, וכשצריך הוא כן, אבל בכיף, ובהומור, ובאהבה, ובפתיחות, ובנורמליות, כאילו הנורמליות היא בעצם אחד העקרונות, הייתי אומר, הכי בסיסיים במשנת מניטו. בוא ניתן אולי דוגמה שתוכל לבאר את זה, כי אני מכיר את מניטו, וגם את מר שושני, שעלה לכותרות בעקבות הסדרה בכאן, באמצעות הרב שרקי והרב זיני, שככה מזכירים אותו הרבה. אני אספר איזשהו סיפור קצר על הרב זיני, ואז על הרב שרקי, ואחר כך תוכל לתת אולי איזו דוגמה שממחישה את התורה שלו. אז הרב זיני, כשהוא עלה לארץ, הוא נפגש עם הרב צבי יהודה בהמשך הדרך, והוא אומר, זו פעם ראשונה ששמעתי רב ישראלי, שדובר את תורת צפון אפריקה, הוא קרא לזה. אתה קורא לזה הזהות העברית, אבל כל אחד קורא לזה קצת אחרת. הוא אומר, משהו מחובר, משהו שבוא נזכיר לי, אמנם בסגנון אחר, בלבוש אחר, בהגעה אחרת, במבטא אחר, אבל את התורה שלמדתי בבית. והוא אומר, לא מצאתי רב אחר בישראל שדובר את ה... זה מי אומר? הרב זיני. הוא אומר שפעם הוא אומר את זה על מניטו? על הרב צבי יהודה. לא, על מניטו. זהו, לא הבנתי. על מניטו הוא אומר, המשפחות היו קשורות, הרבנים, האלג'יראים, האבות והסבים היו בקשר רציף אחד עם השני, אז ברור שזו אותה תורה מאוד דומה. וסיפור, סתם מאחד השיעורים של הרב שרקי, אני חושב שזה גם בשם מניטו, אבל תגיד לי, אתה, רש"י מספר שיעקב אבינו שם בשוקת, שהוא, איך זה נקרא, פצע את העצים בשביל שיהיו שחור לבן, כדי שהעיזים יהיו בצבעים ולא עיזים חלקות, אז חז"ל אומרים שהוא הניח תפילין, זו הייתה הנחת התפילין שלו, אז הוא אומר... שהוא פיצל ברהטות, שיקטים. כן, אני מתרגם את זה לעברית מודרנית. אז הרב שרקי אומר, אם היינו מוצאים איזה נער כזה, מתבגר בישיבה תיכונית, שפוצע כל מיני עצים ומגלף אותם, והרם שלו אומר לו, רגע, מה אתה עושה? והוא אומר, אני מניח תפילין, היו שולחים אותו להסתכלות פסיכיאטרית. נכון, יפה. הצחוק הזה, גם על חז"ל, אפשר כאילו להגיד, רגע, מה שאתם אומרים פה, רגע, אנחנו לא מבינים, מה זאת אומרת, זה הנחת התפילין שלו. מה הקשר בין להתעסק עם עצי במבוק, או לא יודע, עצים אחרים, ולהתחיל לפצוע אותם לבין הנחת תפילין, וראינו מסלקים את הבחור הזה מהישיבה התיכונית. אז את יעקב אבינו לא סילקו. הנה. יפה. אז זה משהו שהוא כזה מדגים קצת את סגנון הלימוד, הפרובוקטיבי קצת, המלא בחוש הומור. כן, בדיוק. זה באמת הסגנון של מניטו, וזה אני חושב גם אחד הדברים שמאפיין את הבית מדרש שלנו, את הקהילה שלנו, שזה לא שלא מניחים תפילין, אבל עבודת השם, היא בעצם, אם אנחנו התחלנו מלדבר על הזהות העברית, עבודת השם המקורית, אפשר להגיד, שהעברי שאנחנו, הזהות שאנחנו אולי שואפים להגיע אליה, ואני אומר שוב, זה לא של מניטו ובטח לא שלי, אלא אנחנו הולכים לקראת, ואנחנו גם טועים ואנחנו גם נופלים בדרך, והכל בסדר.
אבל יש איזשהו משהו שאנחנו הולכים לקראתו בסופו של דבר. בן גוריון דיבר על הצבא ככור היתוך זהותי. בסוף הכור היתוך שבן גוריון כיוון אליו זה איזושהי זהות שהיא די דומה לבן גוריון, כן? ציוני, חילוני, סוציאליסט בערך, פלוס מינוס, משכיל. אבל אנחנו לא שם היום. היום הייתי אומר שדווקא אולי המיינסטרים בישראל זה המסורתי דווקא. בקיצור, אנחנו בתנועה, לאן זה הולך? ואיך תראה עבודת השם, שאולי נגיע אליה אי שם ביום מן הימים, אני לא חושב שלא מחר ולא מחרתיים, אבל תראה את הדבר המדהים הזה, שמניטו אומר פה, שווה להקריא את זה. אולי החלק הכי חשוב פה בספר הזה, שאני באמת ממליץ עליו, אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל אני רק העורך פה. אז קודם כל, מניטו אומר, הקדוש ברוך הוא לא ברא בית כנסת, הוא ברא עולם. לפני חטא אדם הראשון, העבודה של האדם הייתה העבודה של החיים. אכילה, תשמיש המיטה, נשימה. זה עבודת הבורא. זה בעיניי זה פלא, אני כל פעם חוזר לזה. אכילה, תשמיש המיטה, נשימה. זה עבודת הבורא. שכחנו את כל זה. כשאדם חי את התכנים של החיים עצמם, אוכל, שר, אוהב, נושם, זו מטרת הבריאה. אז קודם כל יש פה דבר, באמת, אני לא מכיר כמעט מישהו שאומר את זה ככה, בצורה כזאת פשוטה וברורה. בדרך כלל, איפה נשימה? נשימה זה של הרוחניקים מפרדס חנה, שחזרו מהסיבוב שלהם בהודו, אז הם עושים סשנים של נשימה. אכילה, יש דיבורים בחסידות, אבל מה? תשמיש המיטה, בכלל מנדחר שמי, מה שנקרא. והוא אומר, זאת עבודת השם. זאת עבודת השם המקורי, שכחנו את זה, כאילו הוא אומר, בואו נזכר בזה. כשאדם חי את התכנים של החיים עצמם, זאת עבודת הבורא. עכשיו, כמובן שהוא לא חי בסרט, והוא לא שבתאי צבי החדש או משהו כזה, אז הוא אומר, כשזה יהיה בתיקונו המוסרי על ידי התורה והמצוות, זה האושר. בסדר, הוא אומר פה את המשפט הזה, כי ברור שהוא לא רוצה שאנשים פה עכשיו התחילו פה לנזול ולהגיע לכל מיני מקומות שמשם אתה רק, אולי מכוונות טובות, אבל אתה מגיע למקומות לא טובים. הוא אומר, אנחנו נמצאים בעידן שיש בו יכולת מדעית, טכנולוגית, להפוך את העולם לגן שכדאי לחיות בו, והמטרה זה לחיות, אין מטרה אחרת. זו הקדושה הטבעית האמיתית, שהיא יותר עמוקה מהקדושה המיסטית. אז אני אומר, הקדושה המיסטית זה גם, נגיד, זאת ביקורת על החרדיות בעצם. כל מה שאומר פה זה ביקורת על החרדיות, אבל אני חושב, ואני אומר את זה כאילו טיפה בעדינות, אבל אני אגיד את זה בעדינות, אבל גם כשאתה מדבר על כלל ישראל, וארץ ישראל, וכלל ישראל, וארץ ישראל, וזה, ועם ישראל, וכנסת ישראל, היא תמצית ההוויה, והאידאות, והאידיאלים. כשאתה מדבר ואתה נשאר ברמת המינוחים האלה, עוד פעם כלל, ועוד פעם כנסת, ועוד פעם זה וזה, יש בזה משהו שהוא קצת גם כן כלול פה בביטוי הזה, הקדושה המיסטית. זאת אומרת, איך בפועל אתה הולך למקום הזה של הקדושה הטבעית האמיתית, שהוא אומר פה שיותר עמוקה מהקדושה המיסטית, שהמטרה היא החיים עצמם. אז הוא ממש מפרט, אז הוא אומר, אכילה, תשמיש המיטה, נשימה, אוכל, שר, אוהב, נושם. ויש פה קריאת כיוון בעיניי, קסם ומדהים, ואני לא אומר, אני לא חלילה לא נגד, לא החרדים ולא נגד אי אלו תלמידי הרב קוק למיניהם, אני רק אומר שיש פה איזו יכולת לקחת את זה לעוד שלב קדימה, לקחת את זה למקום שהוא הרבה יותר פה, הרבה יותר חי. אני חושב שגם אדם שהוא לא גדל והתחנך על תורה ומצוות, מפה דווקא אומר, וואלה, רגע, על זה מדובר? וואלה, אז אני חושב שזה דווקא נכון לי. כאילו, אני שומע מהדברים האלה, שלא, אז איך אתה אוכל גם? זאת אומרת, איך אתה מצלחת את האוכל ובאיזה קלאס הוא מוגש? לא, הנה, כך, פירה. כן, כן. אלא פירה של רובשון. כמובן חלבי בלי בשרי, אבל שהוא מנהל קתדרה בסורבון, תוך כדי שהוא הולך עם התלמידים שלו מדי פעם לפאב המקומי, שותה בירה מעשן, שומע ג'אז, זאת אומרת, יש לו, הוא אומר, אתה לא אמור לוותר על דברים
שאתה אוהב, או דברים זה חלק מעבודת השם. גם זה מתחבר לרב צבי יהודה, יש הרבה סיפורים עליו, על איך שהוא אכל מרק, אתה מכיר? שמעתי פעם, תזכיר. רוב האנשים איך הם אוכלים מרק, גם איך אני אוכל. שהוא לא יורד אליו. הרי אם אתה אוכל מרק, אתה או לוקח את הקערה על הפה ואוכל ככה, שזה כמובן די גס, או שאתה אוכל מעל הצלחת כדי שאם יישפך, כי לכולם נשפך כמעט כל ביס, אז זה יישפך אל הצלחת ולא יישפך לך על הז'קט. אז אומרים שהרב צבי יהודה ישב ככה כמו שאני יושב כרגע, והביא את הכף אל עצמו ומעולם לא התלכלך. זה דורש ריכוז, זה, אבל אם אתה כל כך מרוכז, אתה לא נהנה. או שזה דורש באמת שאתה שם, אתה מחזיק יציב, לא משנה אם אתה כל כך נזהר או לא, אתה פשוט מחזיק יציב את הכף. אתה לא מפחד שאתה תתלכלך כי אתה שם, אתה שולט באכילה. וזה מאוד מתחבר כזה, הדברים. אם כבר הזכרת את הרב צבי יהודה, אז חשוב פה נקודה להגיד, מניטו בעצם כשקמה המדינה, הוא יודע על זה, הוא שמח בזה וכולי, אבל הוא באמצע פרויקט, והפרויקט הוא שיקום יהדות צרפת אחרי השואה. זה פרויקט חשוב, הייתה שם קהילה גדולה, ונפגעה מאוד מהשואה, הוא גם התחתן עם ניצולת שואה, והוא בפרויקט הזה, ומבחינתו להקים את יהדות צרפת, זאת אומרת, העולם היהודי נחרב. השואה החריבה את העולם היהודי באירופה, צריך להקים אותו מחדש. עכשיו במקביל יש פרויקט ציוני בארץ, שמקימים את העולם היהודי דווקא בארץ, אבל הוא עדיין לא שמה. ובכלל, וברגע שקמה המדינה, הוא מתחיל להרהר, האם אנחנו צריכים להיות אור לגויים מתוך הגויים, או אור לגויים מתוך ארץ ישראל. והוא אומר, זה בעצם ההבדל בין יוסף ליהודה. יוסף הוא ממצרים, והוא עושה גאולה לעולם, יש משבר, יש רעב, הוא מסדר כלכלית את כל מה שצריך, לחם, עניינים, כסף, עושה איזה הלאמה של הכל, ודרך זה נותן את זה בתקציב, הוא היה סוג של קומוניסט אגב, קומוניסט אבל נשאר עם הערך. הלוואי עלינו קומוניזם כזה, שלוקח רק 20% מהמיסים, רק 20% לא, בסוף הוא הלאים גם את אדמת הכהנים ואת האנשים עצמם, כן? כן, אבל המיסים שהם שילמו, זאת אומרת, הם היו עבדים, אבל כמה הם שילמו לכתר? 20%. כן. זה מע"מ פלוס, אז תוספת קטנה. אז זה מיוסף הצדיק עד יוסף סטלין, עברו הרבה מים בירדן. כן. השאלה אם אנחנו צריכים להיות כמו יוסף במצרים, נגיד רעב רוחני, לא משנה, או שאנחנו צריכים להיות כמו יהודה, שהוא פועל בתוך עמי, כאילו, בתוך עמו. וזה מה שהוא מתלבט. והמדינה קמה, אחרי 5 שנים, מניטו יוצר קשר עם הרב צבי יהודה קוק, אבא שלו היה בקשר עם הרב קוק, אגב, במכתבים, והוא אומר לו, אולי תבוא לדבר קצת לייצג את מדינת ישראל, ארץ ישראל, לדבר עם הסטודנטים שלי בצרפת. הרב צבי יהודה אמר, אני לא רוצה לצאת מהארץ, תבואו אתם אליי. וככה הוא בעצם פוגש את הרב צבי יהודה ב-1953, והוא יושב עם הרב צבי יהודה על תורת הרב קוק, לילה שלם, והוא פשוט עובר מהפכה. ככה הוא מתאר את זה. הוא אומר, בלילה אחד, תורת היהודים שווה בעבורי להיות תורת העברים. הוא אומר, הרב קוק הוריד לי את התורה מהשמיים אל הארץ. הפכתי בלילה אחד מעברי ליהודי. מיהודי לעברי, כמובן. מיהודי לעברי. ובעצם משם הוא מבין שהוא רוצה להישאר בארץ. הרב צבי יהודה לוחץ עליו להישאר בצרפת. כדי לטפל שם בקהילה. לא להפקיר אותם שם. וכל פעם הוא אומר לו, אני אומר לו, נו, מתי עולים, והרב צבי יהודה אומר לו, מצווה שנה, כאילו, דין אחר, אתה עכשיו באמצע שליחות. ואחרי 6 ימים, גם הבנות שלו, הוא אומר, כאילו, גם רציתי ככה שהילדים שלי גדלו בארץ וזה, כבר התחילו לגדול וזה, רציתי שהם יהיו יותר ישראלים, אבל במיוחד 6 ימים, הוא אומר, יאללה, זה הגיע הזמן לעלות לארץ, והוא עולה ב-68, ובעצם מפה, כבר מ-53, הוא מתחיל לדבר, וזה בעצם מבחינת תוכן, זה בעצם הנקודה העיקרית, על להשפיע החוצה. תורה אוניברסלית, אור לגויים, זאת המטרה, ואור לגויים, זה גם תמהיל מאוד מאוד מיוחד, כי בדרך כלל יש 2 כיוונים שזה הולך, או התנסות, או התחנפות. זאת בדרך כלל, או שאני בא אור לגויים ממקום מתנסה, ולכן יש גם הרבה שמתנגדים לזה, ובצדק. הוא נגיד אדם טייפ שמאל חילוני, לא יודע מה,
הוא שומע כאילו שאנחנו רוצים להיות אור לגויים, הוא אומר כאילו, מה אתה אף כאילו, תלך, אתה לא שונה מאף אחד אחר. וזה בגלל שהאור לגויים יש בו ממד מתנשא, יכול להיות בו ממד מתנשא. מצד שני, יש הרבה כאלה מפגשים, שאנשים נפגשים עם אנשים מהעולם וזה, וכיהודי אתה כאילו בא מאיזשהו מקום כזה, או שהוא קצת מצניע את היהודי שבך, או שאתה כאילו בא להגיד, טוב, כולנו אותו דבר, כולנו בני אברהם, כולנו מאמינים באותו אל, ובעצם הגישה הזאת שאנחנו מאמצים אצלנו, גם בתוכנית שלי שלשם אנחנו חותרים, היא לא מתנשאת ולא מתחנפת, אלא היא באה ואומרת, מניטור מגדיר אותנו כזר פרחים, כאילו האנושות כזר פרחים, כל העמים יחד, כל העם הוא פרח, והתפקיד של עם ישראל זה להיות הזר. עכשיו לא ראיתי שהזר מתנשא על הפרחים, זה לא כאילו שהוא אומר, אני הפרח הכי יפה, כולכם מכוערים לידי. מה זה זר, צלופן? כן, אני יודע, הצלופן, לא יודע, החוט שקושר אותם, כן? החוט הוא לא מתנשא על הפרחים. המש"קית חינוך היא לא מתנשאת על החיילים, היא לא באה ואומרת, אני החייל הכי טוב, אני הרמטכ"ל, או אני המ"פ, או אני המצטיין. אתה בעצם, ואתה גם לא, וגם הזר הוא לא ממעיט בערך עצמו, כן? הוא לא מתחנף, זאת אומרת, הוא לא ממעיט בערך עצמו, הוא יודע שבלעדיו כל הפרחים ייפלו ולא יהיה כלום, לא יהיה זר. יהיו מלא פרחים על הרצפה. מצד אחד יש לך תפקיד משמעותי, שאתה מאמין בו, ואתה יודע אותו, ומצד שני זה לא גורם לך לבוא ולהגיד, אני יותר מכולם, כאילו זה לא קשור בכלל. במפגשים עם גויים ועמים אחרים, מה באמת התגובה לתורה הזאת של מניטו, איך הם קיבלו את זה? אז אם אתה מדבר על, גם מניטו נפגש עם לא מעט אנשי דת, גם אני נפגשתי עם לא מעט אנשי דת. זהו, אז אני באמת שואל, כי אתה יודע, ברמת התיאוריה להגיד אנחנו זר, זה נשמע טוב, ואולי אפילו מתקבל על דעתם של יהודים, אבל אם המטרה באמת היא בסוף להיות אור לגויים, אז צריך משהו מעבר למטאפורה. אז אני אתן לך דוגמה, אני נפגשתי עם רמדאן דבש. רמדאן דבש הוא המוכתר של צור בהר. בישראלית זה נקרא ראש המינהל הקהילתי צור בהר. הרבה יותר מזה. אוקיי. והבורר, ובית הדין, וראש העיר. זה כבר כמוכתר, כן. כן. אז אנחנו נפגשנו בשטח B, בוואדי פוקין, כי יש לו עוד אישה שם, ויש לו עוד בית שם. נכנסתי לשם עם הבטחה, וישבנו שם. אחד הדברים המדהימים שהוא אמר לי, מדינת ישראל היא המדינה הכי טובה לפי הקוראן, לפי האסלאם. היום, מדינת ישראל היא המדינה הכי נכונה והכי כשרה לפי האסלאם. מפתיע. נכון? מאוד מפתיע. למה? כי הוא אומר, כמובן שזה לא עובדי עבודה זרה, אוקיי? אבל גם מדינת ישראל נותנת צדקה, נותנת ביטוח לאומי. מדינות ערב האחרות, הרבה מהם עושקות, כל הרשות הפלסטינאית והחמאס, הם עושקים את האזרחים. פה המדינה נותנת ביטוח לאומי. ובסך הכל המדינה היא כמובן לא אנטי, ולהפך היא נותנת כאילו היא נותנת לאסלאם לעשות בגדול מה שהוא רוצה, כן, חוץ מלרצוח, אבל נותנת לאסלאם לעשות מה שהוא רוצה. היא נותנת חופש דת לאהל אל-כתב, כמו שהאסלאם אומר. כן, האסלאם אומר, מישהו, עמי הספר, נוצרים ויהודים, לא צריך לעשות להם משהו רע, להפך, צריך לתת להם לחיות, צריך לתת להם זכויות. המדינה נותנת לאסלאם, לנצרות, כמובן, ליהודים, ובמדינות ערב אחרות אין את התנאים האלה. לא במובן של צדקה, ביטוח לאומי, לא במובן של זכויות למיעוטים דתיים. בקיצור, זאת המדינה הכי כשרה, והיא נותנת כאילו בהר הבית לאסלאם, להפעיל אותו כמו שצריך. כן, אבל את זה הוא אמר עוד לפני שהוא נפגש איתך או עם מה שיש לך להגיד. נשמע שאם הייתי, גם אני נפגש איתו, אמר לי את אותו דבר. בלי קשר למה המסר שאני הייתי בא איתו לאותה פגישה. כן, אז אני אגיד אני חושב שזה עוד לא קרה. זאת אומרת, התוכן שיש לי, או לנו כבית מדרש, להביא בצורה מלאה לעולם המוסלמי או לעולם המערבי שבליבו הוא נוצרי, זו בכלל עוד לא קרה. ופה אני מגיע אולי לנקודה שהיא מאוד משמעותית. התוכנית הזאת, שאני כאילו מתמסר אליה, התוכנית שלי בעצם, אפשר להגיד, מה שאני חושב שצריך לעשות פה, זה קודם כל, אנחנו במשבר זהות, מאז 7/10, ודבר שני, אנחנו גם לא יודעים לדברר את עצמנו, שזה נקודה שאני חושב שאין ישראלי שלא רואה אותה, ושם לב אליה,
שאין לנו, זאת אומרת, אחרי השביעי לאוקטובר, בוא נגיד ככה, אחרי השביעי לאוקטובר, כולם היו צריכים להתפטר בממשלה, לא? ובדרג הגבוה של משרד הביטחון. נשמע כמו כולם היו צריכים להתפטר בכל מקום. לא, לא. למה גננת בגן פה הייתה צריכה להתפטר? אולי כן. טוב, אבל מי שהאחריות עליו היה צריך להתפטר. מי בפועל התפטר? כמעט אף אחד. רק אחת. מי התפטר? מי? לא יודע. זה טוב, אז אני שואל את זה בכוונה רגע בשביל שנשים לב, כי קרה פה דבר שמישהי אחת התפטרה, שרת ההסברה. עכשיו זה מדהים שאתה לא חושב על זה, בגלל שאנחנו כאילו התרגלנו לטירוף הזה, שהזירה הכי חשובה, אחרי הצבא כמובן, הזירה הכי חשובה פה בקלחת הזאת מאז העשירי לשביעי, מאז השביעי לעשירי, זה זירת ההסברה, והזירה הזאת מופקרת. מופקרת על ידי המדינה, אבל לא מופקרת על ידי גופים פרטיים. קודם כל היא מופקרת על ידי המדינה, ומה שמדינה יכולה לעשות זה תמיד הרבה יותר ממה שאזרח X או אזרח Y יכול לעשות. עכשיו, מי הם אזרח X ואזרח Y? אצלנו. אחד קוראים לו יוסף חדד, תותח על, חסיד אומות עולם, והשני בן החמאס, עוד תותח על, עוד חסיד אומות עולם. ואני אומר, וואלה, רק תמשיכו, אבל רגע. תמשיכו, אתם עושים מדהים, רק תמשיכו. האם יש לעם היהודי משהו להגיד? זה מעולה שבאים שני מוסלמים ומדבררים את מדינת ישראל והם אומרים דברים מעולים. האם לעם היהודי, בנוסף, יש משהו להגיד? הרי בסוף המתקפה, אם כולם פה בארץ היו יוסף חדד ובן החמאס, זאת אומרת, הייתה מדינה ערבית, אני לא בטוח שבכלל הייתה את השביעי לעשירי, כנראה שלא הייתה. זאת אומרת, זה היה כנגד מדינת העם היהודי, שכמובן מכילה את כולם, אבל כנגד מדינת העם היהודי. האם יש משהו ליהודים להגיד בעקבות השביעי לעשירי? התשובה היא, שרת ההסברה מתפטרת. זה קטסטרופה שעוד תלמד במהלך ההיסטוריה, איזה מחדל, על המחדל של השביעי לעשירי, יש פה מחדל הסברתי, שהשביעי לעשירי גרם לזה שכל עיני העולם ומצלמות העולם, עלינו עכשיו, ושואלים אותנו טוב, אז מה יש לכם להגיד? והתשובה היא, כלום. זה מחדל. האמת היא שדמות שאני מאוד אוהב להקשיב לה, ושיש לה מה להגיד, והיא גם דוברת כנראה אחת הרעותות בעולם, זה בן שפירו. שהוא נתן הרבה מאוד מטאפורות ומשלים וזה. מצד שני, הוא לא כל כך מזכיר את עצמו כחלק מעם ישראל, הוא בא ואומר, תראו, אני איש חדשות, אני בא ואומר לכם, אני מסגר לכם רגע את האירוע, אין פה אבל איזה מין משהו חדש, זאת התורה של עם ישראל, זה מה שיש לנו לתת לעולם, טעינו פה כי עזבנו את הזהות שלנו. בן שפירו, איפה הוא גר? בטנסי או בפלורידה. אני שואל, האם יש משהו לעם היהודי בארץ ישראל להגיד משהו? הרי אתה, הנה יש פה הרצל, הרצל הקים מדינה, בן גוריון הכריז על הקמת המדינה. האם יש לכם משהו להגיד על זה? אמרה לי שגרירת ישראל דהיום בבריטניה, סגנית שר החוץ לשעבר, ציפי חוטובלי, שלפעמים עמיתים שלה ברחבי העולם שואלים אותה, אוקיי, יש לכם מה להגיד בתחום המודיעין, הביטחון, הרפואה, יש לכם משהו להגיד בתחום של המוסר והרוח? ואני שואל, האם יש לנו משהו להגיד? זה פשוט קטסטרופה שאנחנו צריכים, שני החבר'ה הערבים, החסידי אומות עולם האלה, פלוס בן שפירו, שהוא יהודי אבל הוא לא ישראלי. האם יש משהו לעם היהודי בציון להגיד? זה פשוט, זה באמת בעיניי, זה טירוף וזה קטסטרופה שאין לנו מה להגיד. עכשיו אני אעמיק רגע את עומק הקטסטרופה פה. כולנו מבינים שהשביעי לעשירי, מה שהיה לא יהיה. כולנו מבינים את זה. או כולנו רוצים להאמין בזה. רוצים להאמין בזה. הקונספציה החלקה הגדול חי. נכון. בלבבות הגנרלים. אתה צודק ממש, אבל נתניהו ואחרים אומרים, אנחנו נשנה את המזרח התיכון. מדברים על זה שמה שהיה לא יהיה. והשאלה היא באיזה מובן לא יהיה. באיזה מובן מה שהיה לא יהיה. אני אומר, זה טירוף שאין לנו מה להגיד, גם אם היינו עכשיו באינדונזיה, או אנגליה, זה היה, וזה היה קורה אצלם, זה היה טירוף שאין להם מה להגיד, במובן של אנחנו מדינת אנגליה, או אנחנו מדינת אינדונזיה, וכל העולם עכשיו מסתכל ושואל מה יש לנו להגיד, אנחנו באנו, הרי הרי אנגליה היא מבחינתה היא עדיין בימי המנדט הבריטי, ובימי ההצלחה הגדולה שלה אחרי מלחמת העולם הראשונה, זה הימים הגדולים שלה, הממלכה, כן, שם מלכה ומלך, כאילו ברור שיש להם, מבחינתם הם איזשהו עם סגולה. צרפת עדיין רואים את עצמם כאילו בימי נפוליאון, כן, הם גם רואים בעצמם עם סגולה.
גם למדינות קטנות יותר, כמו בלגיה, יש מלך, כן? ומלכה רשמית. זאת אומרת, מי שיש לו מלך זה כבר אומר שהוא רואה בעצמו כנראה איזשהו עם סגולה. מה המלך? כאילו, מי ישמע? מה אתה אוכל צ'יפס עם מיונז? והאמריקאים, ברור שהם רואים בעצמם עם סגולה. וגם הטורקים כמובן, והאיראנים והמצרים כמובן רואים בעצמם עם סגולה, ועוד הרבה. אז אם אתה עם סגולה, וכל המצלמות עכשיו אליך, יש לך משהו להגיד? מה יש לך להגיד? עכשיו אני אגיד למה אנחנו שונים מאמריקה, אינדונזיה, אנגליה, צרפת. כי קרה דבר עוד, אני כאילו בעצם בא להעיר פה דברים פסיכיים שקורים ולא שמים לב אליהם, אבל הם אלה שמניעים את ההיסטוריה, ואנחנו עכשיו בדברי הימים ג'. ואם אני חוזר רגע לדברי הימים א' וב', אז העם היהודי מתפלל ומקווה ופועל לכאורה בכל ההיסטוריה שלו, בשלבים הראשונים של ימי התנ"ך, כדי שהעולם יכיר את הקדוש ברוך הוא, נכון? שהעולם יכיר את אלוהים. והעולם לא מכיר, כולם עובדי אלילים, ההוא בעל פעור, ההוא עובד את השמש, ההוא עובד את הירח, לא יודע. בסדר, ההוא עובד את זהוס ואת יופיטר וזה. אבל העם היהודי זה תמיד השאיפה שלו, יכירו וידעו, כל יושבי תבל, כי לך תיכה כל ברך, תשבע כל לשון. וזה לא רק עניין דתי כמובן, זה גם מוסר, גם המוסר היהודי. עם ישראל עובד על זה, של 7 מצוות בני נוח וכולי, ולא תרצח וזה, ולהיות אדם טוב. וזה לא קורה, אף אחד לא מקשיב לנו, מי שם עלינו בכלל, נכון? יש איזשהו קטע קצר שבאים לראות את חוכמת שלמה, אבל זה, על פניו נראה שזה רק בימי שלמה ונעלם אחרי זה, גם עם ישראל מתפצל, וכאילו יש פה בעיות פנימיות שמונעות מהדברים האלה לקרות. ופתאום, לפני 2000, נגיד 24 שנים, נגיד סימבולית, קורה דבר מטורף. בתוך תקופה מאוד קצרה, כשאתה מסתכל ברמה של היסטוריה ואימפריות, כל העולם האירופאי מקבל עצמו את היהדות. ו300 שנה אחר כך, כל העולם הערבי, המזרח תיכוני, המרכז האסייתי והצפון אפריקאי מקבל עצמו את היהדות. נכון? בלבוש שונה. בלבוש, אבל זה רק לבוש. אבל אנחנו בעברית קוראים לזה נצרות, הם לא קוראים לעצמם נוצרים, קוראים לעצמם משיחיים, וזה מדהים, אם אנחנו היינו קוראים להם משיחיים, האם היינו מסתכלים אחרת על הנצרות? הרי כריסטוס ביוונית זה משיח, וזה מגיע המילה קריסטיאנס, והמוסלמים, הם קוראים לעצמם מוסלמים במובן של כניעה לאל, זאת אומרת יראי שמיים, אם היינו אומרים, כן, יש את העם היהודי, ויש יש 2 מיליארד משיחיים, שהם קוראים לעצמם ישראל האמיתי, כן, וישראל המשיחי האמיתי, ככה כל נוצרי רואה בעצמו, כל נוצרי פשוט באיזה כפר בפולין, יגיד את הדברים האלה, ויש עוד 2 מיליארד איש, שהם יראי השם, יראי שמיים. אז אולי היינו טיפה רואים אחרת את הקשר בינינו לבין האסלאם והנצרות, והם עצמם כן רואים את זה, זאת אומרת, אני הבאתי תלמידים שלי ממכינת חמדת, אני הייתי רם במכינת חמדת, מכינת קשת, והייתי גם עושה כאלה מפגשים, אז הבאתי תלמידים שלי ממכינת חמדת לאיזשהו שייך ערבי פה בירושלים, ובין השאר הוא אמר להם, אנחנו בתכלס היהודים האמיתיים. הוא אמר את זה, וזה הגיוני, הם אומרים שהקוראן הוא מה שנמסר למשה, הקוראן הוא מה שניתן למשה בסיני, והתורה שהיהודים קוראים לה התורה, זה זיוף של עזרא סופר, הם קוראים לזה תחריף. והנוצרים אומרים לעצמם שהם ישראל האמיתי. ואפילו המוסלמים לקחו את התפיסה הנוצרית שאומרת שהקדוש ברוך הוא כאילו עזב את היהודים ובחר בנוצרים, אבל הם אומרים שמתישהו גם עזב את הנוצרים ובחר במוסלמים, כי גם הנוצרים חטאו. היהודים חטאו אז הוא עזב אותם, הנוצרים חטאו אז הוא עזב אותם, ואז הוא בחר במוסלמים שהם לא חטאו עד היום, כמובן, חוץ מפה ושם, כל אחד יש לו נפילות. לא תרצח, לא תגנוב, כל אחד יש לו נפילות, כן. אז אני אומר, אז קודם כל הייתה מהפכה, שנכון זה היה לפני הרבה שנים, אבל אז מה? אז מה אם זה היה לפני הרבה שנים? הייתה מהפכה, גם בן אדם שבגיל 2 הוא חלילה איבד את ההורים שלו, והיום הוא בן 50, זה משפיע עליו עד גיל 50, אני חושב שכל פסיכולוג יגיד את זה. אז היה לו מהפכה, אבל זה היה לפני 48 שנה, נכון? אז זה היה לפני המון שנים, אבל עדיין זה משפיע עליי, גם כשאני בן 50, וגם כשאני אמות, אני אלך עם זה. גם כשאני אהיה סבא, אני כאילו תמיד, בן אדם שהיה בשואה בגיל 10, גם משפיע עליו בגיל 90. אז אני אומר, עם ישראל, נכון זה היה לפני הרבה שנים, אבל לפני 2000 שנים, קצת פחות אפילו, 1500 שנים, הייתה מהפכה מטורפת שכל העולם קיבל על עצמו את היהדות. אז נכון, בלי תרי"ג מצוות, אלא רק עם כמה מצוות בסיסיות. נכון שאצל הנצרות הם גם עשו איזשהו בן אדם שמתווך, ישו שמתווך בינם לבין אלוהי ישראל,
אבל הם קיבלו על עצמם את אלוהי ישראל, את התנ"ך, את נביאי ישראל, את ארץ ישראל כארץ הקודש, את ירושלים כמרכז של העולם, את הר הבית, אבן השתייה וכולי. הנוצרים הזיזו את זה 200 מטר מערבה, לא משנה, לכנסיית הקבר. העולם קיבל על עצמו את היהדות, כל המצוות המוסלמיות הן מצוות יהודיות, אם זה העדות שהשם אחד, אם זה התפילה, הצדקה, צום ועלייה לרגל. כולם מצוות יהודיות של הנצרות, של האסלאם, הכל יהודי, יש כמובן השפעות קצת ליליות, אבל בעיקרון הכל, הם קיבלו על עצמם את אלוהי ישראל ואת המשמעות של עם ישראל, רק שלא היה עם יהודי בזמן הזה. זה קרה אחרי חורבן הבית. לא היה עם יהודי. אנחנו באבות אבותינו כן אמרו, בסדר, אבות אבותינו היה להם תודעה שהם עם יהודי, אבל לא באמת היו עם יהודי, היה להם עבר משותף ותקווה שיחזרו עם אחד לארץ, אז זה עתיד משותף. אבל אין עם, אין טריטוריה, אין שפה, אין שלטון יהודי. אז הם קמים על בסיס העם היהודי, על חורבות העם היהודי, ומבחינתם הם היהודים. אז מהפכה ראשונה קרתה לפני 1500 שנים, מהפכה שנייה בעולם, מהפכה עולמית, קרתה בקום המדינה. שאלת של משבר זהותי בעצם ליהדות, גם ליהדות, אבל בעיקר נוצרו זה לאסלאם. בקום המדינה נוצר משבר, למה? אצלם. אצלם. אצלם יש משבר. כי הם אמרו, אנחנו העם היהודי, הנצרות אמרה, אנחנו ישראל האמיתי. המוסלמים רואים בעצמם העם היהודי במילים כאלה ואחרות. פתאום קם העם היהודי. ובששת הימים זה החריף, כי העם היהודי חוזר להר הבית, חוזר לירושלים, חוזר לכל המקומות הקדושים. ומאז יש משבר זהות בעולם הנוצרי ובעולם המוסלמי. הנוצרים מגיבים לזה ומודים בזה, אז אני יכול לספר לך עוד שנייה איך הם מודים בזה בפה מלא, והאסלאם הוא יותר באופן אינסטינקטיבי מודה בזה, בהתנהגות הברברית שלו, בחלק מה, לא כולם, יש כמובן איחוד האמירויות וזה, אבל מוסלמים פה באזור, בהתנהגות ברברית ביותר ב-72-76 שנים האחרונות, הם פשוט במשבר זהות. וזה המהפכה השנייה. ואז 7 לאוקטובר, להבנתי, ואני חושב שגם כולם מבינים את זה ומדברים על זה, שזה עוד ייכתב על זה, זה באמת פרק בהיסטוריה, ואנחנו בעיצומו, כאילו סוריה עכשיו נפלה כתוצאה מהמלחמה בחיזבאללה, אנחנו באיזשהו פרק אדיר, שהוא פרק, בדברי הימים ג' הוא יהיה פרק מאוד מאוד חשוב. ויש פה עוד פעם איזושהי מהפכה, רק שהשאלה היא מה עושים, מהפכה הזאת, בינתיים היהודים סותמים את הפה. יותר גרוע, הם אומרים, אין לכם מה להילחץ מ-67, אנחנו רק מחזיקים את השטחים האלה על מנת להשיג שלום. כן, זמנית. אנחנו אומרים להם, אל תדאגו זהותית, לא ראיתם כלום, לא קרה כלום, אפשר להפוך את הקערה על פיה בשנייה, רק תחתמו פה. והם מצד אחד, היינו מצפים מהם להגיד, אוקיי, בואו נחתום פה, בואו באמת נחזיר את המצב לקדמותו, שעם ישראל לא שולט בירושלים, לא שולט בגולן, לא סיני, בואו נחזיר רגע את הדברים להיות רגועים יותר, אבל הם רוצים בכוח להחזיר את המצב לקדמותו, אפילו לפני 48, כי כבר הדבר הזה אולי מאיים עליהם זהותית מאוד. יפה. אם תרצה, הגויים מבינים שהמפתח לגאולת העולם נמצא אצל היהודים, ולכן הם התנצרו והתאסלמו, כמובן, והמשיח בנוצרות הוא יהודי, לא בכדי. אם תרצה, יש מעשה אחד שהוא בדיוק זה, שמשה דיין לוקח את המפתחות ומחזיר אותם לוואקף, הוא כאילו אומר, המפתח לגאולת העולם לא אצלנו, אל תדאגו. וזה משה דיין, טוב, הוא לא ראה בעין אחת, אז הוא לא הבין כנראה, אני צוחק, אבל מה אמרת? אמרת בתוך הדברים הקודמים שלך, אתה רוצה לתת דוגמה לנוצרים, של איך זה בא לידי ביטוי אצלם. ב-2016, זאת אומרת, ב1 לינואר 2016, אני רם בבחינה בקשת, בא אליי קולגה, מביא לי עיתון, אומר לי, תקשיב, יש פה מאמר שאתה חייב לקרוא, כי אתה עוסק בתחום. מה המאמר? דרור אידר. אתה יודע מה? באתי להגיד לך שאחד הדוברים שמדברים על מה על עם ישראל יש לומר, דרור אידר. יפה, אז דרור אידר מראיין את קורט קוך, נציג האפיפיור לענייני היחסים היהודים, שמגיע לביקור בארץ, אוקיי? שזה שם ארוך, זה נכון? זה בשביל שלא ישמע אנטישמי. נציג האפיפיור לענייני יהודים זה נשמע אנטישמי, זה לענייני היחסים היהודים, שזה כמובן אישו מאוד מאוד גדול בכנסייה, בוותיקן. כן, לא היו יחסים דיפלומטיים עד 93, עם האפיפיור, נכון. עם הכנסייה. למה עד 93? בגלל הסכמי אוסלו. כי זה שוב, יש איזו התניה, רגע, אם מדינת ישראל קיימת, אז אני לא קיים. אז אני לא יכול להכיר בה. אבל אם תעשו את הסכמי אוסלו, אז אני כבר יכול. כי אולי לא תהיה קיימת. כי כן, האמת שמניטו אמר שהסכמי אוסלו זה לעשות שואה שנייה לעם היהודי. חד משמעית, הוא ככה, הוא אומר את זה בלי בכלל לפקפק. יש את זה מוקלט. יש את זה מוקלט, כן.
ממש כאילו חזה את השביעי לעשירי. אז קורט קוך ודרור אדר. אז אני קורא שמה, אני לא אגיד את כל הכתבה, אבל יש קטע מדהים, שקורט קוך אומר לו, תגיד, הייתה ועידה, שדרור אדר אומר לקורט קוך, הייתה ועידה ב-1962. אני כותב את הדוקטורט שלי במידה רבה על הוועידה הזאת. הוועידה הכנסייתית השנייה, נכון? השנייה, ועידת הוותיקן 2, שנקראת בלשון העם נוסטרה אטאטה, כלומר בזמננו אנו. אז בוועידה הזאת, בעצם עולה יוחנן ה-23, ג'ון ה-23, ואומר את המילים הבאות, אנחנו מודעים היום לזאת שדורות רבים של עיוורון הסתירו את עינינו, כך שאיננו יכולים עוד לראות את יופיו של עמך הנבחר. זה משפט מטורף, ממקום נוצרי, להגיד על עם ישראל שהוא העם הנבחר. אז מה הנצרות? יושבת על זה שהיא נבחרה במקום ישראל, אז מה הנצרות? ואז הוא אומר, ולא להביט בתווי פניהם של אחינו המועדפים. ואז הוא ממשיך. לפני שהוא ממשיך, אני אקדים רגע שבנצרות יש מיתוס שעם ישראל הוא קין, והם הבל. ישו זה הבל. כמו שקין הרג את הבל, עם ישראל רצח את ישו, זה לכל הדורות, ולכן עם ישראל הוא נע ונד כמו קין, עם איזשהו עוד קין אולי תלאי, הוא נע ונד בעולם, לעד, זאת אומרת צריך לא להשמיד את עם ישראל, אלא שהוא לעד יהיה נע ונד, וזאת העדות לצדקת הנצרות. זאת אומרת אסור להשמיד אותו, ואסור שהוא יצא מהגלות. זאת אומרת המאה ה-20 זה שתי כאפות ענקיות לנצרות, כי שואה ומדינת ישראל. ולכן אומר, ולכן ג'ון ה-23, זה אחרי תפיסת אייכמן דרך אגב, ב-61, וב-62 בעצם יוחנן, אחרי שאייכמן נמצא השם, יוחנן ה-23 עושה את הוועידה הזאת, ועידה אצלם זה לא אתה מדמיין כזה ועידה 3 שעות כזה, נכון? אצלם זה 3 שנים, כן? כן. 3 שנים. ב-65 פרסום מסקנות. 2,000 צירים, 2,000 נציגים, ואז הוא אומר, אחינו הבל שכב בדם שאנו הקזנו, או הזיל דמעה שאנו גרמנו לו בשוכחנו את אהבתך. ואז הוא פונה אל הקדוש ברוך הוא, אל ישו, סלח לנו על אשר צלבנו אותך שנית בבשרם. משפט מטורף, שאומר כאילו שעם ישראל בעיניהם זה ישו, שזה בעצם מה שמניטו, מסתכל על הנצרות ואומר זה מה שהם עשו, הם החליפו את עם ישראל כי הוא לא הקיים, בדמות אחת שהיא מיתוס, שהיא הנציגת אלוהים, בין אלוהים, משיח ונביא, אבל זה בדיוק 4 הגדרות של עם ישראל, נציג אלוהים, מביא גאולה לעולם, עם של נביאים ומשיח. כאילו, תציג אלוהים, בין אלוהים, משיח ונביא. זה ההגדרות של התנ"ך לעם ישראל, והם בעצם מלבישים את זה על ישו. והורגים אותו. והורגים אותו, כן, כדי שבעצם ישו במותו, הוא סופג, או סופח לתוכו את כל חטאי העולם, וככה הוא מחפר על כל העולם. ואני חוזר רגע לקורט קוך, בעקבות השואה, שאגב, חבר של מניטו היה האב מרסל דבואה, שהיה מרצה באוניברסיטה העברית, ואמר כאילו מה היה ההסבר שלו לשואה, כאדם מאמין, נוצרי. הוא אמר, ישו הגיע אחרי 1000 שנות חטאים של האנושות, והיה צריך צדיק שיוקרב בשביל לחפר. אבל מישו היה עוד 2000 שנים, והתרבו המון חטאים, במיוחד שאירופה נהייתה חילונית במאה ה-19, היה צריך עוד פעם צדיק שיחפר, וזה העם היהודי. אגב, הוא לא אמר את זה משנאה, הוא אמר את זה מאהבה. כאילו, עם ישראל הוא צדיק, הוא גם לא חושב, אני לא חושב שהאב מרסל דבואה שמח שהיה שואה, אבל כאילו רטרואקטיבית, ככה הוא הסביר את זה, שזה שוב פעם אומר שבעיני הנצרות, בעצם הם מאמינים בעם ישראל, רק בדמותו של ישו. זה דבר מדהים. ואז כשקמה המדינה, רגע, אז קודם כל, עם ישראל קם לתחייה. רגע, אז מה קורט קוך אמר לדרור אדר? יפה, אז דרור אדר אומר לו, תגיד, בעקבות הדברים של האפיפיור ב-62, שכבר כל הדברים שהוא אמר, כאילו זה הכל השתנה. אז מה אתה אומר על זה? אז אומר קורט קוך, אנחנו לא אוחזים היום בתיאוריית ההחלפה, הסופר סשן, שזה אומר שהנוצרים החליפו את העם היהודי, והעם היהודי נדחה, והם העם הנבחר. הוא אומר, אנחנו כבר לא אוחזים בתיאוריית ההחלפה. אז אומר לו דרור אדר, רגע, אם אתם לא אוחזים בתיאוריית ההחלפה, ועם ישראל, הוא חזר להיות כאילו ישראל האמיתי, אז איך אתה מסביר למאמיני הנצרות את מקומכם? בעולם בכלל, כנוצרים, מה המשמעות של נצרות בכלל? הרי כל כולה יושבת על זה שהיא מחליפה את עם ישראל.
אז אני הייתי בטוח שפה תהיה איזושהי תשובה, זה פיצוח. שתהיה פה לא פיצוח, שתהיה פה איזושהי תשובה קלושה, אבל שיהיה משהו, ולא היה כלום. הוא אומר לו, זאת שאלה טובה, שאנחנו עדיין מתחבטים בה, ואין לנו תשובה מספקת עליה. בום. זה בום. משבר זהות על מלא, עם הודעה, עם וידוי, שאנחנו משבר זהות, אין לנו תשובה. אפילו בלי אפולוגטיקה. בלי אפולוגטיקה, בלי שום דבר, ויאמר לזכותם על היושרה אגב, אבל אני אומר, אצל מי המפתח לתיקון? אתה מבין? אין להם יכולת לענות על זה. עכשיו, אתה יכול להגיד גם, הנצרות זה לא המערב, אבל זה מה זה המערב? כי המערב לעומת נצרות זה כמו דתל"ש, לעומת זה שהוא היה דתי, נכון? אתה יכול להוציא את הדתל"ש מהזה, אתה לא יכול... לא, זה אפילו יותר גרוע מזה, כי בעצם, מה זה המערב? הרי המערב זה המשך של רומא, אבל זה לא המשך של רומא, כי הם קוראים לעצמם המערב, היו שני המשכים לרומא, המזרח, ביזנטיון, איסטנבול, שבעצם התאסלמה בסופו של דבר. שהם הפכו להיות אורתודוקסים? לא, שחלק מהם נוצרים אורתודוקסים, וחלק מוסלמים. לא, אבל המקום עצמו הוא נכבש על ידי האסלאם. כן. איסטנבול, שהייתה קונסטנטינופול, ויש את האימפריה המערבית, שמרכזה ברומא, מרכזה בוותיקן, מרכזה בקבר של פאולוס, זה בעצם המרכז נצרות העולמי, זה המערב. המערב הוא בעצם המשך של שני מקורות, רומא שזה בעצם יוון ורומא, התרבות ההלניסטית, אבל התרבות הזאת בעצם עשתה מטמורפוזה והפכה להיות הנצרות, אז ברור שהמערב לא מדובר על פריז, מדובר על בעצם המרכז של המערב זה רומא. כן. וזהו, אז זה שהם התחלנו זה לא... והביטויים סנאט וקבינט והקפיטול והסמל, הסמלים של הנשר וזה, כמובן, הכל רומאי לגמרי, אבל לא רק זה, קודם כל העולם עדיין נשאר נוצרי, מי שנהיה חילוני זה מערב אירופה, אבל מזרח אירופה נשארה דתיה, אמריקה דתיה פרוטסטנטית, זה אמריקה הצפונית, דרום אמריקה דתיה קתולית, זה לא נכון שהם נהיו חילונים, פשוט אין מצוות בנצרות, אז זה נראה חילוני, על הדולר כתוב, In God we trust. God we trust, לא ראיתי שעל השקל כתוב באלוהים אני בוטח, כן, זה ראיתי, זה פסוק מפורש, בזה של האום כתוב, לא יישא גוי אל גוי חרב, בכניסה לאום. מה כתוב על החגורה של האס-אס? מה כתוב? אלוהים איתנו. כן? כן. באמת? כן. אבל הם היו אנטי-קריסט. הם לא היו אנטי-קריסט כל כך. הם רק עשו מלאכה של אנטי-קריסט, אבל לא משנה. מה אתה אומר? לא, על פניו כן היה שם כאלה שהיו אנטי-נוצרים לחלוטין. היו, אבל... היטלר בטח. היו, אבל שוב, נגיד אם אתה מנסה לדמיין תמונות ממלחמת העולם השנייה של המטוסים של הנאצים, מה היה להם בזנב? צלב רגיל. מה היה האיתור שהיטלר, יימח שמו, ענד בכל יום ויום? צלב הברזל, דרגה שנייה. זאת אומרת, צלב רגיל. צלב, מה היה להם לגנרלים של ה-SS פה בעניבה? היה להם צלב. אני מכיר שהיטלר שנא את הנצרות. כמו כמרים. אני אומר שהנצרות היא הליבה של המערב עד היום. ראש הבית הדין בהאג הוא מוסלמי, ואחרים שמה הם נוצרים או נוצרים מבית. ברור שכשמעמידים את העם היהודי למשפט על רצח עם, ברור שיש איפשהו מאחורה את זה שהעם היהודי אשם ברצח אלוהים לפי הנצרות. כן, יש פה מודע ותת מודע בסיפור הזה, ואני אומר, הנצרות משפיעה על המערב גם החילוני עד היום. אמרתי קודם בצחוק שדתל"ש הוא עדיין נוטה ימינה מבחינה פוליטית ואוהב לטייל, כן? הוא נשאר מנטליות, ציונות דתית כזה, כיפה סרוגה, וגם, איך אמר ליבוביץ' על אייכמן, אייכמן הוא תוצר של 2000 שנות חינוך נוצרי, והוא ביצע את רצון האנושות כלפי עם ישראל. זאת אומרת, נכון שאירופה כביכול נהייתה חילונית, אבל זה רק במובן הזה שלא הולכים לכנסייה, אוקיי, ולא מדברים או לא מקיימים מצוות, אבל המנטליות ברור שהיא נשארה, המנטליות הנוצרית נוכחת, ניתן לזה דוגמה יפה, יש לי חבר, טייל בפולין, והוא החליט שהוא הולך בפולין, הוא הולך עם כיפה וציצית בחוץ, כאילו דווקא, כי זה אדמת פולין עם כל ההיסטוריה של השואה וזה, והוא ישן איזה מישהי שכזה מלאכית דרך כזאת, ואז היא אמרה לו, תשמע, אנחנו למעלה עושים איזה מדורה, תצטרף. אז הוא כזה הגיע לכפר, שם שם את הדברים, ועלה לגבעה שם ליד, למדורה.
איכשהו מגיע, הם יושבים שם במדורה, חבורה של צעירים פולנים שטויים עם בקבוקים כאלה ביד וזה, והוא עם הכיפה והציצית, אחד הפולנים מסתכל עליו, קם עם הבקבוק אליו, הוא אומר לו, Who are you? אז הוא אומר לו, I'm יוסי. אז הוא אומר לו, הוא מסתכל עליו, ככה סורק אותו, Are you Jewish? הוא אומר לו, Yes. הוא אומר, You killed Jesus! אז הוא אומר לו, How could I kill Jesus? I'm 26. Jesus died 2,000 years ago. אז הוא כזה, you're right. הוא צודק ויושב. אבל אני אומר, כאילו נכנס יין, יצא סוד. זה טירוף, שאתה רואה יהודי, כאילו בבפנים, ככה אתה רואה אותו כרוצח ישו. זה עדיין חי וקיים לחלוטין. אז אני אומר, היה מהפכה מטורפת שהעולם קיבל על עצמו את היהדות. והחליט שהוא העם היהודי, כי אין עם יהודי, עכשיו הנוצרים והמוסלמים מקבלים מעצמם את עקרונות היהדות אחרי חורבן בית שני, והם מבחינתם העם היהודי החדש. החליפות. החליפות, בדיוק. יפה. ואז מדינת ישראל קמה, אז העם היהודי קם לתחייה. זה מהפכה שנייה, או זה משבר זהות שיש אצלם. ואז מגיע השביעי לעשירי, שהייתי אומר שהמשברי זהות שם מתנקזים לשביעי לעשירי. מצד האסלאם זה המתקפה הרצחנית של חמאס, ומצד העולם המערבי זה בעצם היכולת בכלל להעמיד אותנו לדין על רצח עם בהאג, כאילו, וכל הסנקציות, הניסיונות סנקציות של האום, ושל פתאום גם מדינות שכרוע הכי חברות שלנו, אנגליה, צרפת, לא יודע. זה העליהום הזה, אתה רואה שכל הדברים הקמאיים, כל היצרים הקמאיים, כל האנטישמיות הנוצרית הקמאית, הכל פה צף, הכל צף. איך אפשר בכלל לעלות על הדעת שאנחנו עושים רצח עם אחרי השביעי לעשירי? מילא תגיד לפני, אבל אחרי, גם לפני, ברור, איך אפשר לעלות על הדעת בכלל את הדבר הזה? ולכן אני אומר, בשביעי לעשירי, אם אנחנו אומרים מה שהיה לא יהיה, אז אנחנו כרגע בדיוק הפוך מזה. כי שרת ההסברה התפטרה, והיחידים שמדברים זה או שני ערבים, חסידים וצדיקים ככל שיהיו, והם בהחלט, זה לא העם היהודי, ואם זה בן שפירו, אם תרצה, אחלה, הוא יהודי, אבל זה לא עם ישראל שיושב בציון. האם מדינת ישראל קמה בשביל משהו? הרצל הזה, יש לו איזה חזון, לא? מה החזון? בוא תגיד מילה. אף אחד לא אומר מילה. שקט, דממה. ואגב, גם הצדיקים האלה, יוסף חדד ויוסף חסן, אנחנו פה עם יוספים, גם אני יוסף, כל היוספים האלה, גם מהסיפור שלך בפולין, וגם הוא יוסי, נכון, אז כל שני היוספים הערבים הצדיקים האלה, בסוף מה הטענות? הטענות שמדינת ישראל היא טובה, גם לגויים, והטענה היא שברור שזה לא אנחנו אשמים במה שקרה, זה החמאס, והטענה היא שהם לקחו לנו אחים ואחיות, אז אנחנו צריכים למצוא אותם, מה אפשר לעשות? ועוד טענה נגיד אחרונה, שיש לנו איומים קיומיים מצידנו, שאנחנו לא יכולים להשלים איתם, כמו חיזבאללה, חמאס ואיראן. אלו ארבעת הטענות, שאם יש משהו שמושמע, זה ארבעת הטענות, זה מה שהיוספים גם אומרים, וזה בכלל לא מתחיל את השאלה, מה יש לעם היהודי להגיד לעולם? כי היינו צריכים גם לדבר עוד לפני השביעי לעשירי. כן, האמת היא שמה שאתה אומר מאוד מתחבר, כמו שאני ככה חובב שואה, אז גיליתי לך עוד פרט, אז עכשיו עוד פרט. במשפטי נירנברג, אני רגע אקריא את הרשימה של האנשים. אמא שלי שוענית מקצועית, יד ושם, הדרכות. אז במשפטי נירנברג נידונו למוות בסך הכל 12 אנשים. גרינג, ריבנטרופ, קייטל, קטלברונר, רוזנברג, פרנק, פריק, שטרייכר, זאוקל, יודל, זייס, אינקוורט ובורמן. אוקיי, זאת אומרת, ראש... השמות השברה שלהם הצלחת להגיד ואת שלי לא. גלצר, למה? לא, אז באמת, אותם אנשים, אז אנחנו מדברים פה על גרינג, זה ראש של אלוף דוואף, והסגן של היטלר. ריבנטרופ, הידוע של ההסכם. כן, ריבנטרופ של ההסכם, שר החוץ, קייטל, ראש הצבא, רוזנברג זה ראש לשכת המפלגה של הרייך, אם אני זוכר נכון, פרנק זה הנט פרנק, מושל של גנרל גוברנמן, אחראי על כל הגטאות, בורמן זה ראש הלשכה, ויש פה מישהו מוזר מאוד, שמי שלימד אותי את הסיפור הזה וגילה את העובדה הזאת, זה הרב רובן פיירמן. המישהו מוזר זה שטרייכר, קוראים לו יוליוס שטרייכר, כולכם מכירים אותו בתור העורך הידוע של דר שטרימר. זה העיתון של המפלגה. עכשיו, הוא לא רצח,
הוא לא היה חלק מהמנגנון במובן הזה של שום דבר, הוא לא היה חלק הוא סתם היה עורך עיתון. למה הוא תלה הורג? זאת אומרת, אתה אומר, בן אדם כזה היה אמור לקבל עונש של כמה שנים בכלא, על 90 ארסית, על תעמולה בטעם גס, וזהו. והתשובה היא, בגלל הנאום הגנה שלו. הוא בא ואמר, במה אני שונה משייקספיר? הנה, הסוחר מוונציה. אני שמתי את מה שהמערב רצה. אני בעצם לקחתי את הדברים ששייקספיר אמר בשפה מעודנת, ואמרתי להם בשפה לא מעודנת. נו, אז מה? אני פשוט ממשיך של גתה, ממשיך של כל המערב, של כל גדולי האומנים וגדולי התרבות המערבית. מה אתם רוצים ממני? זהו. והוא הוצא להורג על הדברים האלה, זה שהוא היה כנה. הוא אמר לשופטים, אתם לא שונים ממני, אתם בדיוק כמוני, הנה מה, אתם לא קראתם שייקספיר? מדהים. גם קראתם. אז מה, זה שאין לי סגנון כתיבה כמו שייקספיר, אז מה? גם לכם אין. אבל איפה זה מתחבר למה שאני... ובום, הם הורגים אותו. אבל זה הקטע למה זה נכון להרוג אותו? כי הוא ההסברה של הנאצים. כמה הסברה זה חשוב, זה כמו ללחום, זה כמו להיות לוחם בצבא, לא רצחת, אבל נתת את ההסברה הנאצית. אז אני אומר... הוא אומר המערב השם, לא הנאצים. זה לא שהנאצים השתלטו על גרמניה. הבנתי, אתה בא מהמקום הזה. המערב הוליד את הנאצים. אני בא מהמקום שמגיע לו למות, כי להסביר נאציזם זה כמו לרצוח יהודים מטעם הנאציזם. אז אני לוקח את זה אלינו. להילחם נגד האויב זה לא מספיק. אם אין לך הסברה, אז אין לך כלום, אין לך לגיטימציה אחרי זה, בגלל ששרת ההסברה התפטרה. ואגב, זה טוב שהיא התפטרה, כי לא היה לה מה להגיד. אז עדיף שהיא תתפטר. אבל זה שאין לך הסברה זה גורם לזה שאין לנו לגיטימציה. החיילים שאתה שולח לקרב, אתה ואני, עם יד קשורה מאחורי הגב, ואז יותר מתים. זאת אומרת, היעדר ההסברה הוא מחדל ברמה שהיו פחות קברים של טובי בנינו עכשיו בהר הרצל. זאת אומרת, זה לא איזה תחביב. זה לא... אם יש לך פחות $1 מיליארד בקופה של ישראל, זה לא כזה נורא. אבל אם יש לך עוד 10 או 100 קברים, בגלל שאין לנו הסברה ואין לגיטימציה, אז אנחנו עם יד אחת קשורה מאחורי הגב, זה מחדל. אז בוא נדבר על איך אפשר לתקן, כי בעצם אתה מוביל תוכנית שנועדה לתקן את הדברים האלה, לא רק ברמת ההסברה, אלא ההסברה הזו בעיה אחת, בעיית זהות, תחושת חיפוש של הרבה מאוד אנשים. בדיוק, אז אני אומר, המהלך שאני מבין בראש שלי הוא כזה, קום המדינה הוא מהפכה במובן של משבר זהות אדיר לכל האנושות, למעט המזרח הרחוק, אוקיי? קום המדינה וששת הימים זה המשבר זהות של העולם, ואגב הפוסט-מודרניזם לא סתם התחיל אחרי זה, זאת אומרת הוא התחיל בעקבות האירועים האלה של שנות ה-40, השואה והקמת המדינה, ומאז המערב בפירוק שמגיע לקיצוניות עם הפרוגרס והווק, זה לא סתם, וגם אני אומר, גם האסלאם בטירוף מאז, אז המשבר זהות שלהם מלפני 70 שנה, הוא ההתחלה שלנו, אבל פתאום אנחנו נופלים במשבר זהות שלנו ב7/10. ופתאום אנשים אומרים, אני לא יודע, כל מה שחשבתי, אני לא יודע עכשיו, אני לא מבין עכשיו מה שלום, ניסינו לעשות שלום, ניסינו לעשות ככה, ניסינו לעשות אחרת, התנתקות, זה, פה, שם, הסכמי אברהם, מה זה בכלל, מה זה אומר להיות חילוני ציוני במדינת ישראל? מה זה אומר להיות חרדי? יש הסכם היסטורי, 70 שנה, שאנחנו עכשיו כנראה, לא יודע, רוצים לפרום אותו. הסטטוס קוו? הסטטוס קוו, לא, אני אומר, הסטטוס קוו עם החרדים, שבן גוריון קבע, אי גיוס האברכים, חוק טל. הכל פתאום חושבים עליו מחדש, זאת אומרת, אנחנו נכנסנו למשבר זהות של השאלה מי אנחנו, ולהבנתי גם זה קרה בגלל אותו, זה קרה בגלל חוסר הבנה מי אנחנו, עצם ה7/10, המחאה וכל איך ראו שהאמן התעסקו בלקבל את השונה, החליפו את המילה ניצחון במילים אחרות, לקבל את השונה, לא יודע מה. גם קיימות, התחממות גלובלית. כן, בדיוק. אז ברגע שאתה לא מבין מי אתה, אז אתה לא מבין גם מה המטרות שלך, ואתה גם לא מבין מי האויב שלך, ואתה לא מבין כלום. אז להבנתי, המשבר זהות שאנחנו נפלנו אליו ב7/10, או אולי אפילו עלינו אליו, כי זה דווקא טוב במצב שהיינו, הוא בעצם מזמין אותנו לברר את עצמנו מחדש. ולכן מה שאני מזמין את האנשים זה ללמוד איתי ביחד מהי הזהות העברית, לתולדותיה, מההתחלה, מהאדם הראשון, דרך הסיפור נגיד של התנ"ך בסוף, ואז בית ראשון, בית שני, לאורך הגלות, ועד ימינו עד הפוסט-מודרניזם.
אחר כך הזרמים שבתוכנו, להבין, אוקיי, הזרם הזה, מה הוא אומר, מאיפה הוא מגיע ומה הוא רוצה. חסידות, חילונות, ציונות, נטורי קרתא, רפורמים, תתתתה. אחר כך לעבור בעצם על המפה של העולם מבחינה התרבותית. מה חושבים במערב, אם זה בגרסה הנוצרית, אם זה בגרסה החילונית מודרנית, ואם זה בגרסה הפוסט-מודרנית, פרוגרס ווק. מה חושבים מהאסלאם, סונים שיעים. מה חושבים במזרח הרחוק, שזה תכלס, מבחינת רוחניות, הרוחניות הכי אטרקטיבית היום אצל ישראלים ממוצע שמסיים צבא, זה דווקא במזרח הרחוק. מה קורה שם? איפה זה מדבר אלינו? אז יש שם בודהיזם, הינדואיזם, טאואיזם, קונפוציאניזם, בוא נגיד, זה העיקריים. ואז אנחנו מקבלים איזושהי מפה, שבעצם כוללת את הכל, גם ברמה, כאילו, הגיאוגרפית, מכסה את הכל, וגם ברמה ההיסטורית, הולכת אחורה. אם זה בתוך העם היהודי, גם כל הזרמים שהיו, והצורות הזהויות שהיו, ובעל שם טוב ושבתאי צבי וכו'. והחקיינים שלנו, הנצרות והאסלאם, והשאר, בקיצור, זה הרעיון, לקבל את כל המפה הזאת, ואז לבוא ולעשות מתוך זה הסברה. וזה מה שאני מבין שנקרא אור לגויים, או אוניברסליות של היהדות. אז איך מגיעים לשם? אז קודם כל צריך ללמוד את זה. לא, התכוונתי איך מגיעים לשם ברמה של לינק, זן. איך מגיעים לשם? אפשר לחפש את אתר הרוח הגדולה, לכתוב הרוח הגדולה ספי גלצלר בגוגל, ומגיעים לאתר, רואים שם את התוכנית, יש שם גם את כל הלינקים שצריך. כן, אז זה בהחלט הדרך להגיע לזה. אוקיי, ומה זה כולל? כאילו, רוח הגדולה, יש גם ערוץ יוטיוב, ויש גם את האתר שדרכו ניתן להירשם לתוכנית. מה התוכנית כוללת? יש ערוץ יוטיוב, זה 250,000 צפיות כבר, זה לא רע ליוטיוב. ויש את האתר, ובעיקרון זה פעם בשבוע בזום, ככה שזה מאפשר לאנשים מכל הארץ ומכל העולם, יש גם אנשים מהעולם, שלשבת וללמוד פעם בשבוע, גם אפילו אתה יכול לבחור לעצמך מתי אתה זה, כי זה מוקלט, אתה לא חייב ללמוד ביום שלישי בערב, למרות שזה קורה בשלישי בערב, אני חושב שיש יותר מחצי שהם משלימים את זה בהמשך, וזה גם פרונטלי, מדי פעם אנחנו פעם בחודש וחצי בערך, אנחנו נפגשים פרונטלית לסיור, בנושא שאנחנו לומדים, אם זה נצרות אז בוויה דולורוזה, אם זה חרדים אז בשכונות חרדיות, אם זה יכול להיות סיור חנוכיות של חנוכה, ואז עושים איזו הדלקה משותפת, ואם זה סופש בקפריסין, ואם זה דברים אחרים, אז יש גם מפגשים פרונטליים, ויש גם את הלוז הלימודי, שהוא בעצם הליבה של הדבר, ואפשר להתחבר מכל מקום ובכל זמן. עכשיו אני אומר רגע, באמת אין הנחתום מעיד על עיסתו, כאילו, באדם לא, אבל אני לא מרגיש שאני משווק את עצמי, זאת אומרת, זה לא העניין, כאילו, קודם כל זה בעיקר משנת מניטו, למרות שלא רק, אבל אני אומר, יש פה שליחות לישראל, לעולם, יש פה ממש שליחות, זאת אומרת, אני לא מוכר פה שום מוצר, אני אומר, כאילו, יש פה פשוט שליחות, שאין אנשים, השרה התפטרה, אין אף יהודי ישראלי שעוסק בזה כמעט, וזה פשוט שטח הכי חשוב והכי מופקר. אז יאללה, בוא נמלא את הוואקום. כן, בדיוק. ספי גלצלר, תודה רבה. תודה לך, תמיר, דורטל, על המשמעות. אשריך, יפה מאוד. חזק וברוך. אמן ואמן. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.